תגיד שלום רפי, תודה רבה שבאת. הגיע מאנגליה לעזור לנו עם הקסם. אז לפני שנתחיל, תבחר קלף, ככה נתחיל. יופי, עכשיו תיקח את ותכתוב את השם שלך. ככה אני יודע שזה הקלף היחיד בעולם עם השם הזה. בואו נראה את זה גם למצלמה. רפי, 9 יהלום עם החתימה. זה מאוד יקר. בדיוק. עכשיו ככה, יש פסוק בפרשה שלנו, כתוב, רב לכם סוב את ההר הזה, תנו לכם צפון. אז חוץ הפשט הפשוט, שלהתקדם לכיוון ארץ ישראל, יש בזה גם לקח לחיים. השם אומר, הרבה פעמים אנשים תקועים במקום אחד, אז אני אשים פה גומיה סביב ההר, שזה הקלפים, והם פשוט מסובבים סביב עצמם ולא מצליחים להתקדם הלאה. לפעמים פשוט צריך לעזוב את ההר, להשאיר את ההר בגומיה ולעזוב את זה, וואו. ולהמשיך הלאה.